למה צריך אותה בכלל? מה העניין שלה? הרי יצאנו לגלות והסתדרנו יפה מאוד, לא? התלמוד הבבלי, מדרשים, ספרות של שוטים ופירושים בלי סוף. למה צריך את הארץ? מתחלי להגיד דברים כמו שאמרתי, אנחנו לא יכולים לארץ ישראל, זאת האמת. כמו שתשאל מישהו, תשמע, אתה גר ברחוב, אבל מה אכפת לך? יש לך אוכל, יש לך שתייה, אנשים נותנים לך צדקה, ואפילו אתה יודע לשיר ולנגן יפה, וזה מביא לך עוד יותר כסף. מה, אתה צריך מקום לגור בו? אתה יודע מה, אפילו אנחנו נדאג לך לאיזה בית מחסה שם, לאנשים חסר בית, תגור שם, הכל בסדר. זה לא זה, זה לא החיים. החיים זה שאדם גר בבית שלו. ככה באמת כל הכוחות של החיים שלי יכולים לבוא לידי ביטוי. לא כשאני חסר בית. עם ישראל כמובן מתחת השגחת השם תמיד גם בגלות. ובאמת פרחנו, ועם ישראל מילא את העולם במידות ומוסר ותורה ואמונה. אבל זה לא כמו בארץ ישראל. בארץ ישראל, רק שם עם ישראל יוכל להופיע את הכל, את הגודל הגדול שלו, את כל האידיאלים הגדולים, לחיות כמו עם. כשאנחנו חיים כמו עם, זה אומר שלא אני המרכז, אלא האידיאל של העם הוא המרכז. אם עכשיו אנחנו נלך לצבא, ואחד יגיד, תשמעו חבר'ה, אני עברתי את הגיבוש, אני בסיירת, ואני עכשיו מפקד הסיירת, לא צריך אתכם, כבר למדתי את הכל, אני רץ לבד. אתם מגיעים, בואו, תזדרזו. אני לא פה לבד. זה לא המטרה שאני יהיה טוב, שאני אנצח. המטרה היא שכולנו ביחד, ולא רק היחידה שלנו, אלא הצבא כולו ינצח. זה המטרה. המטרה של עם ישראל היא לא רק שאני הפרטי ינקה לעולם הבא, אלא שעם ישראל כולו יופיע את שם השם. איפה עם ישראל יכול להופיע את שם השם? איפה הוא מרגיש בבית, בטוח, וכל הכוחות יכולים להופיע בצורה שלמה? רק בארץ ישראל. דבר מעניין הוא שגם ארץ ישראל לא מופיעה עם כל הכוח שלה כשעם ישראל הוא בארץ. עד שיבת ציון, הארץ הייתה שוממה לחלוטין, מלאה מחלות. וכשהתחלנו לחזור, הארץ התחילה לפרוח. עם ישראל הוא לא בשלמות כמו שהזכרנו, אבל גם התורה היא לא בשלמות. הקדוש ברוך הוא אמר לנו, שבשביל לקדש את החודשים, בשביל שיהיו לנו חגים, מועדים, שנוכל לקיים את המצוות, חייבים שיהיו אנשים פה בארץ ישראל. בלי זה, כל המניין שלנו בטל. התורה חלילה תיבטל. אבל כדי שזה לא יקרה, שמבטיח שתמיד יהיו יהודים בארץ ישראל. כלומר, ארץ ישראל היא לא עוד איזה עניין. ארץ ישראל היא הבית. רק פה עם ישראל חי בבית ופועל כמו שצריך בשלמות לרצון השם.